אני חושב שאסור לקחת טקס כל כך מאחד, שכל מדליק משואה מעורר צמרמורת, ולהפוך אותו לפרסה פוליטית. אני לא מבין למה צריך לקלקל בכוחניות, למה גם אם נעשים דברים שכאלה, למה לא, הם לא נעשים בדרך ארץ מתוך כבוד לממלכתיות, ולא מתוך כוחניות ורמיסה פוליטית. וכך זה נעשה במקרה הזה. חברים, יש פתרון למשבר. ראש הממשלה ידליק משואה בטקס חגיגות ה-70 למדינה יחד עם נשיא הונדורס. הוא מדליק את הממשלה. נשיא הונדורס מדליק יחד עם החבר'ה של... ליה קניג. לא, עם השם. ליה קניג מדליקה... אפשר לשיר את השיר חד גדיה? כי זה מה שמזכיר לי. מי אימה ומי ומו. הראל, תעזוב את השטויות האלה. תקשיב, עשו פה קרקס, זה מראה כמה המצב של מדינת ישראל טוב. נכון שמראש זה טקס של הפרדת רשויות, הכנסת, יושב ראש סבבה. שנולד גם כן בטעות. כן, כן, הנשיא היה חולה וכל זה. 70, ראש הממשלה ביקש לנאום, תאו לו כבר לנאום. עכשיו מה קרה? הוא גם נואם, הוא גם מדליק משואה. תאמין לי, ממשיכים את הוויכוחים, הוא גם צועד על זה רחפת המסדרים. אנחנו דורשים ששרה נתניהו תדליק משואה, אנחנו דורשים פה שראש הממשלה יצעד על רחבת המסדרים. שיוביל. שיהיה במקום רוקני. רוקני, איך קוראים לו? זה תת הסודו. פליישמן. ראש השבק לשעבר קרם גילון, היה לנו הכבוד לראיין אותו לפני חודש. שם הוא סיפר לנו שהוא לא עיישים את בן גביר, שהוא הפגין לו מתחת לבית במיעוט. ולשקר אותנו בשידור חי. שיקר, הנה אני אומר, בוא תבדי בא קרם גילון, שיקרת. בוא תוכיח בבית משבר. בוא נספר מה קרם גילון אמר. קרם גילון אמר שהוא לא שמע את השם אבישי רביב עד ש... עד הרצח. לא עד הרצח, עד שאמנון אברמוביץ. חשב בפניו. אבישי רביב הפגין לו מתחת לבית בשליחות כמולה. הוא לא ידע, הוא לא ידע, הוא לא ידע. היו כתבות בעיתונים, הוא לא קרא. הוא לא ידע. הוא גם לא ידע, יפה. על מה מדברים? על המסועות? כן, הוא אמר שהוא יחבט אלו ומליץ לחבות אותה. הדליק אותנו קרמי גילון. אגב, משהו מדהים על קרמי גילון, שלא הרבה יודעים, אתם יודעים, לך תרוץ עם אנשים אתה. אני יליד מבשרת ציון. הבן אדם, היה ראש מועצת מבשרת ציון. אתם יודעים מה הוא אמר על האתיופים? הוא רצה לסלק אותם ממרכזי הקליטה, ואמר, הם מלכלכים, הם עושים בלגן, הם לא צריכים להיות... זה קרמי גילון. אגב, אתה גם מוכן לתבוע איתו? אתה תמיד מוכן לקרוא. קרמי, איפה המצלמה? קרמי, תתבע אותי, אינשאללה. הנה, שנינו ביחד. לך איתנו בכל זאת. איך אתה רואה את הקרמי? לא, עזוב, למשואות. למשואות, תראה, אני חושב שיש פה עוד איזה צעד שהוא איזה חוסר אחריות של המנהיגים שלנו. אני אישית, אני מאמין שגם אתה, כמו כולנו, מבינים הרי שפוליטיקאים הם לא אלים, אסור לעשות העלאה של פוליטיקאים. אבל יש גבול לכמה מיאוס ופרס אתם יכולים להכניס את המערכת הפוליטית, כי יש חשיבות גדולה מאוד, וזה שאזרחים מסתכלים על הפוליטיקאים ולא אומרים די. די. זה יצר די. וזה יצר, כן, זה יוצר די. למרות שאני אומר שאתה בטוח שהציבור מתעניין בזה, לא, אבל זה עוד פעם. זה לא חבורה מסוימת פלייש, שרוצה להגח את ראש הממשלה ושאר הציבור, הוא לא מבין על מה הרעש. אבל כל האירוע זה שלילי. שאומרים, יאללה, שאללה. אני, תן לנו, אתה בכל זאת העם מקורב ולשרה. עזוב, אני לא אדבר על הלחץ שיש בדבר הזה לעשות את המסועות. אני חושב שזה הפרסה ארוכה, מתמשכת, מיותרת. חג, יום הולדת 70 למדינה, במקום לתת לנו ליהנות מהיום הולדת הזה, הפכו את זה למסטיק ארוך ומאוס. הכי ישראלי שיש. לככה זה ישראל. זה מרגיש לי כמו מנגל עם ים של בנזין על הגחלים. אבל אני אגיד את האמת. אז יוצא את זה, כן. אני הולך לקחת את העצה של קרמי גילון. אני הולך לחבות את הטלוויזיה במהלך כל הטקס. אני אנסה להקשיב לאנשים ולשמוע מה יגידו מהבתים, כמו בשנה שאני הייתי בוועדת המסורת. אני אתן לי טיפ לך. יאללה, בכל...